דבר שלישי, להניח לעצמכם להרגיש חרטה או אשמה. זו נקודה חשובה. תרגיש שלא היית בסדר. למה? אני פעם אמרתי לכם את זה, אז תזכרו את זה עכשיו. הפגיעה והסליחה הם לא באותה רמה. מה זאת אומרת? הפגיעה היא חזקה. היא עוצמתית, עם כל הלב, מה שנקרא. גם אם לא בכוונה, אבל זה, כאילו, זה פוגע אבל בעוצמה של 120 קמ"ש, כאילו... והסליחה היא כאילו... סליחה. זה אפילו לא עם קורקינט, כאילו, אתה מבין, כאילו, אתה בא, אוקיי, סליחה, סליחה, אני מודה, סלחתי. אני אומר את זה לעצמי כדי להתחזק, אבל הנקודה העיקרית היא שיש פה הבדלים, בסדר? לכאורה היה אמור להיות אותה רמה, אבל זה לכאורה גם לא מספיק. אם פגעת, אתה רוצה לתקן, אז אתה צריך לתת, כאילו, אובר. אבל כאילו, גם ככה זה מאמץ, מה שנקרא, בכלל להודות בטעות. אז עוד לבקש סליחה, אז רק אני אומר, לפחות תנסה להפנים, אחי, הרסת. בואו נתכם דוגמה, בלי להפחיד יותר מדי, אבל בתשס"ה, זה היה לפני 8 שנים, משפחה בבני ברק מאוד מכובדת, אני לא אגיד את שמה, משפחה מאוד מכובדת בבני ברק, שהאבא הוא איש ציבור מאוד ידוע. הבן אדם הזה גם תלמיד חכם גדול, הוא גם איש חסד מאוד גדול. לפני פסח, הוא בדרך כלל אוסף כסף לדבר שנקרא קמחא דפסחא, ומחלק לנצרכים. מאוד יפה, כל הכבוד, גדול. בתשס"ה, הוועד המקומי של השכונה שלהם החליט לעשות משהו אחר השנה. שלא כל אחד יאסוף קצת ויחלק, אלא יעשו משהו מרוכז, משהו ממוסד, משהו הרבה יותר רציני. הקימו ועד לדבר הזה, ששם כל הכספים יגיעו, ואז הם יחלקו בצורה רשמית, מסודרת, מכובדת. ואז הם ביקשו מכל האספנים, מה שנקרא הבודדים, לא לחדול מזה השנה, והם ידאגו לכל הדברים, ואז הכל יצטבר אצלם, ויהיה הרבה יותר מסודר. ידידנו זה אמר לי משמוע, אבל יש אנשים שסומכים עליי כל שנה, אז תבינו שזה לא פשוט. אני רוצה שלא יתפספסו, אמרו לו אל תדאג, תן רשימה מסודרת, אף אחד לא יתפספס, יהיה בסדר. והוא שמח עליהם. לצורך העניין, איך נגדיר את זה כרה? זה, יש, בלילה שיש ליל הסדר, יש כאלה שאופים מצות בבוקר. לא, זה לא פסח עצמו, אבל כבר זה ממש כאילו לפני החג. יש כאלה שעושים את שלוש מצות של המצווה, זה נקרא אפיית מצת מצווה, הם עושים את זה. ביום הזה, שזה כבר ממש ערב חג, ניגש אליו בן של אחת האלמנות, שהוא היה בדרך כלל עוזר להם כל שנה. הוא אומר, אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא בא אליך בטענות או משהו כזה, אבל אני רוצה להגיד לך שהשנה כאילו ממש כאילו פקששתם, אוקיי? אנחנו קיבלנו סכום מאוד קטן, ואני לא בא אליך בטענות, כי זה לא חייב לנו שום דבר, אבל תשמע, לא יפה. אמר לו, הבן אדם זה יום, אני ממש מצטער, זה לא בידיים שלי, אני אדאג לכם, אל תדאגו, והוא באמת התכוון לדאוג להם. אבל בגלל הלחץ של ליל הסדר, ושכח. התחיל ליל הסדר, הוא חוזר מהבית כנסת, מתחילים קידוש, הבת שלו הגדולה מתעלפת. מתעלפת. ישר אמבולנס, ומעייני הישועה, זה בית חולים בבני ברק, אח שלה הגדול מצטרף אליה, סיימו את הסדר ממש זריז, והוא התחיל ללכת רגלית לכיוון הבית חולים. תוך כדי שהוא הולך, הוא מתחיל לשחזר, כאילו, למה... בואנה, למה זה קרה? כאילו, מה קרה? ילדה בריאה, הכל בסדר. הוא מתחיל לשחזר, אומר, אתה יודע מה? יכול להיות שציירתי מישהו. יכול להיות, פקששתי משהו. עושים בדיקות לבת, הכל בסדר. אין סיבה מוצדקת, לא יודע, למחרת, תפילת שחרית, ניגש אליו בן אחר של האלמנה הזאת, ואומר לו, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, תדע לך, שקרה לנו משהו מאוד מצר בליל הסדר. איך שהגענו, התחלנו ליל הסדר, ואימא שלי איתנו בליל הסדר, ואני קורא מתוך ההגדה, כל דכפי ניטה ויכול, אנחנו אומרים את זה בתחילת ההגדה, זה כביכול הזמנה לעניים לבוא, אימא שלי פרצה בבכי, והיא אלמנה, ואתה יודע את זה, שהיא פרצה בבכי, הנה השנה שכחו אותנו, למרות שבעלי כל כך תרם לקהילה, כל כך עזר, זהו, 3 שנים עזרו, ויותר כבר לא. והיא פרצה בבכי, הוא אמר לו, אתה יכול לדעת, אתה זוכר אולי באיזה שעה זה קרה? הוא אמר לו, את השעה, זה היה אותה שעה שהבת שלו התעלפה. עכשיו, לצורך העניין, לכאורה אני הייתי אומר, סליחה, אני מאוד מקצין כרגע, אל תחשבו שזה מה שאני חושב, אבל כאילו, מה אלמנה בוכה? מי חייב לך משהו? בסדר, קרה מה שקרה. 3 שנים עזרו לך, תגידי תודה. אף אחד לא חייב לך כלום, גברת. תעזרי לעצמך, לא יודע מה, מה גזת בוכה כאילו? מה הוא השם בכלל? אופה, זה לא נכון. כי זה לא משנה מה אתה התכוונת, לא רצית. אם הבן אדם השני מצטער, אתה בבעיה. אני אומר את זה לעצמי כדי להתחזק. אתה בבעיה. כיוון שכך אני אומר את זה, לפחות להכיר בזה, להרגיש את החרטה, אחי, פקששת.